אז מה קורה חברים כאן? אנחנו בסרטון חדש של פרק 2 של הדיינמייק המיושן שמביא רובקס. אולי נבדוק את זה. היום אנחנו הולכים לסיים את המשחק הזה. אני אגביר. כן, רוצה לשמוע? יפה. כן, שדיינמייק הזה יטען. ומעולה. דיינמייק ניתן. בטלפון שלי יש מיליון פרסומות. אני רוצה את הרובקסים הקטנים. 6 רובקסים מטורף. אני חייב את זה. זה 6 רובקסים קטנים. לא, לא צריך את זה. אנחנו משחק אחר. לא של איזה. אוקיי. נמשיך. נצליח. היום אנחנו הולכים לקנות דמות חדשה. דמות חדשה, לא משתמש שלי. יש לי בינתיים דמות גרועה, שאפילו לא הצבתי אותה. כן, דמות של בוטים, אני מתכוון. נו כבר. המשחק נתקע. נראה שזה באג. בוא ניכנס לדיינמייק המיושן מחדש. נראה כזה מכוער, אני לא מאמין. אני משחק כזה. תסתכלו איך הוא מסתכל עליי. מה זה? בסדר. זה משהו של אוקראינים. עכשיו יהיה שוב פעם את הטבע. יש. ממש לא, זה לא עובד ככה שסורקים ברקודים ומקבלים רובקס. דבר שידעו, יש משחקים ברובקס שמביאים רובקס. אני יכול לשחק בהם, אבל אני צריך למצוא אותם. ייקח לי כמה שעות. אני חושב. 8,000 Robux received. 10,000 Robux received. Hold on! How do you have so much Robux? Well, I play Skin Recognition Tool. This is an app that you get Robux for free. Scan the code to get Robux. The more times you scan codes, the more Robux you get. Look, get free Robux easily. לסיים את המשחק הזה. כן. וסוף סוף להשיג את הרובקס, אם זה אפשרי בכלל. ונראה. אחרי הפרק הראשון. זה לא הספיק. זה לא הספיק בכלל. אז נעלה את הפרק השני. מה אכפת לנו? מה נקודה אחת? אני רוצה. אני חייב לעשות את זה כפול 5. לא. לא. זה לא צריך. זה צריך. קטיה הזאת.
just 1 week with this app. Let me show you how. Download Planify and scan your זה plan. כיף להקליט לכם סרטונים. It suggested adding some pepper water, which I did. מה And just שאני 1 week later, it was צריך, thriving. דבר היחיד שאני צריך, אל תדלגו על פרסומת שיש לכם שאתם צופים בי, תיתנו בלייק, אני התחלתי מטרת לייקים, מטרת לייקים שלנו זה 3 לייקים, אני סומך עליכם, אתם תוכלו לעשות את זה, אני אומר לכם, אתם תוכלו לעשות את זה. אז עכשיו תחצו על כפתור הלייק ועל הסאב. מטרת הסאבים של היום היא סאב 1 או 2, מה שאתם רוצים. פעם אני אתן לכם לבחור 1 או 2. מספיק לי סרטון 1 או 2. אתם רואים שהאפליקציה הזאת אומרת מה עושים לצמחים. זה מה שהם מנסים להגיד לנו. שצמחים יגדלו ויפים. יואו, חפרו לי על האפליקציה הזאת. בסדר, אני אוריד אותה, אבל לא עכשיו. בסרטון הבא אני אעשה את זה. אני אעשה את זה, מבטיח אני אעשה את זה. סרטון. אני אוריד את זה. אתם יודעים מה? אני אוריד את זה. הנה, להתקין עכשיו. תודה לאל. עכשיו זה לא יחפור לי. פחות יחפור. יואו, שיש רק עוד 10 רובקסים קטנים. 2 רובקס, אני חייב 2 רובקס. עכשיו אני אומר לכם, אני מסיים את זה. שיחכו לי 10 רובקס. אבל כן ייקח לנו זמן, כי אני מקבל נקודות. אני לא מקבל מספרים. אם עכשיו הייתי מקבל איזה 10, אז זהו. קיבלנו את מה שהמשחק הזה, עשינו את מה שהמשחק הזה רוצה שנעשה. אני אקבל את כל הרובקסים הקטנים האלה. לא, אני רוצה את זה. הרובקס הקטן הזה לא. טוב, דיינמייק. בוקר טוב. תחפור. תראה לעצמך, יש לך יום עבודה. שתי רובקס, אני חייב 2 רובקס. אנחנו עוד שנייה מגיעים למטרה שלנו. סיים את המשחק. Want to be as rich as me? Try this app. First, open the app to scan any barcode. אני בדקתי את האפליקציה הזאת, היא לא עובדת. Then you can exchange points for Robux. תנסו אותה, זה Look, לא it is יעבוד. already in the account. You can rich fast. Come try it. If you can't withdraw real Robux, please delete your fake game. If you got hacked or scammed, please delete your fake game. If you have to watch ads, please delete your fake game. Try this game. Get Robux for free. Yes, just download this game. This game can get Robux quickly and very easy. You can rich fast. Come and try it. המשחק הזה יותר טוב. הקודם לקח לי שנים. אפילו עדיין לא סיימתי אותו. במשחק הזה. קיבלתי רובקס, מה אכפת לי? לא קיבלתי באמת רובקס.
זה אפילו מכיל איזה וירוס, המשחק הזה. בחיים לא מוריד את זה. אומייגאד, שעות ברובקס. דיינמייט. רובקס אחד גם לא תודה. I turned my plant into a blooming beauty תקבל in just 1 week. Let me show 0.2 you how. Download Plantify and scan your plant. יודעים מה? עכשיו אני לוקח פעם הרבה יותר רובקס. It suggested adding some pepper water, which I did. And just 1 week later, it was thriving. שם רק עוד 6 רובקס. אתה יודע מה? Mom, I feel dry. Mom, it's so dark in here. זה כל כך שמש. ככה זה זקוק שמש. טוב. כן. מים, שמש יותר גדול, לא יודע מה, יותר. אחרי זה נראה ככה, אז זה נראה ככה. לא. שבעת רובקס יכול להביא הרבה. 0.5. עדיין אנחנו מקבלים, אנחנו יכולים לקבל איזה, לקבל את הרובקס הזה. לא, אני חושב שזה עובד. נראה לי טוב הרובקס הזה. אני לא בטוח כל כך אם זה עובד. אני חושב שזה יעבור. אבל אני לא בטוח, אבל אני חושב. אני לא בטוח עדיין. נו כבר. בוא ניקח את הרובקסים האלה. 0.1 רובקס. רובקס אחד. לא מאמין רובקס. I can draw your weirdest ideas. Draw poop. Excellent. Draw poop. Make it more liquid. Cover the whole room with this. Cover the whole street. Cover the whole world. בסדר, אומרים שאפשר לדבר עם זומבים. זומבים אין להם מוח, הם לא יכולים לדבר. כי אין להם מוח, זה כמו בן אדם בלי מוח. שהעיניים שלהם לפעמים מחליפות צבעים. 0.1 זה גם סבבה. תסתכלו, זו באמת המטרה שלנו. אימץ מגיעים. לבל 30 אנחנו גם מקבלים רובקס? אם אנחנו מגיעים ללבל 30 אנחנו מקבלים גם רובקס? לא ידעתי. נחפור איתו. דיינמייט בעבודתו.
רובקס זה אחד מטורף גם לבינתיים. Hey yo, כמעט when AI נגמר can מטרה. do this, so it says just type in what you want to see your AI paint. So obviously I'm gonna put anime girl athletes. Bruh, ain't no way. These girls are perfect. So you're telling me I can put anything into AI and it'll paint it for me? Yo, we are about to have some fun with this. Hey, I'm not gonna tell you what to do, but if you want to try this thing out, download for free. Just tap the screen. ממש לא להוריד. גם להוריד. אפליקציה הזאת. אני לא אוריד שום אפליקציות יותר. אומייגוד, עוד שתי רובקס קטנים. לא. יש לי רעיון אבל. זה קל, זה מפה כזה ממש קלה. Scan the code to win Robux. Yes! Open the app. To scan any bar. נפתח את זה. זה הדבר היחיד שאפשר לעשות בפרסומת הזאת. נותנים לי את זה. 0.1. לא נורא, אני חייב עדיין. I have a lot of Robux in my account. Want to be as rich as me? Try this app. First, open the app to scan any barcode. You will get the corresponding points. Then you can exchange points for Robux. Look, it is already in the account. You can rich fast. Come try it. היום If you can't withdraw real Robux, please delete your fake game. If you got hacked or scammed, please delete your fake game. If you have to watch ads, please delete your fake game. Try this. Get Robux for ואני free. אשמע לכם שזה לא פרסום מה שאני משחק. זה באמת טלפון אמיתי. Yes, just download this game. This game can get אם Robux זה עובד quickly and אז very easy. תשחקו You בזה can rich מיד, fast. Come and תריצו try את it. הסרטון. אם זה יהיה אמיתי זה פשוט לא יאמין. אני לא יכול להאמין לדבר כזה. נקודה 16. אני חייב את זה. נו. חובה פרסום, סוף סוף. מה זה? Grand Mobile — это симулятор реальной жизни, где ты можешь стать кем угодно. Персонажа и отыгрывай любую роль, которую захочешь. Выбирай любую профессию на свой вкус. Вступай в банду или создай свою. Покупай лучшие точки и собери свою автоколлекцию. Сделай выбор, стань победителем по жизни. Grand Mobile. Скачай бесплатно в Google Play и App Store. נעביר את זה. איזה מחשב. אתם יודעים מה? אני אזיז את המחשב הזה. יש לי מחשב. כאילו יש לי את המחשב של אמא שלי. אני יכול לצלם את הסרטונים בשבילכם. טוב, 0.12.
אני לא רוצה. לא תודה. למה לא נותן לי לצאת? חינם. אוי, זה קשה. לב 7. .4. אני לא צריך. Scan the code to win Robux. Open the app. To scan any barcode, you will get the corresponding point. יאללה. סתם הכיף, אני אפתח את הצבע. דיינמייק המיושן. איך נקרא לפרסומת הזאת? דיינמייק המיושן, פרק אחרון. אוש, עוד אחד. עוד רובוט אחד. רב. אנחנו עוד שנייה מגיעים למטרה שלנו. נסיים את הדיינמייק המיושן. יש רק דיינמייק אחד, לא? שאומרים שהוא מביא רובקס. מה, לקבל 0.2 זה פחות טוב. יש לנו עוד טיפה זמן לחכות. בינתיים, אם אתם רוצים עוד תוכן כזה, עוד תוכן של רובלוקס במשחקי מחשב, ושאני אשחק הרבה במשחקים וישדר לכם טלוויזיה, אז אני אשמח אם תיתנו בלייק ובסאב, ויאללה, ונמשיך בסרטון של רוצים. לא מאמין לו. מסיימים את המשחק. 90. זהו, אנחנו סיימנו את זה. מסיימים את זה. סיימנו פה? סיימנו פה, אני בשוק. Make it more liquid. Cover the whole room with this. Cover the whole street. Cover the whole world. האפליקציה בדוק עושה וירוסים לטלפון. בדוק. אם לא, אז אני בשוק. לא, אנחנו לא מסיימים את זה. סיימנו את זה? סיימנו.
יואו, נראה שהם רוצים לדעת את המשתמש רובלוקס שלי. יאללה, אני אגיד להם. אני משתמש רובלוקס שני. אוקיי. אני אכתוב להם את המשתמש רובלוקס, שגם אתם יכולים להזמין אותי, תמיד מאשר. צריך את זה. זהו. עוד. משתמש. זאת. סתם קשקשתי, כן, זה לא שם אמיתי, שמשתמש ברובלוקס. צריך לעשות אי, ואי, זאת. אני לא יודע באמת אנגלית, אז אני סתם כתבתי משתמש שם. טוען וי דין עוד 25 דקות. ברובלוקס לא קיבלתי שום דבר ברובלוקס בינתיים. אפס רובלוקס. טוב, נשחק טיפה ברובלוקס. למה לא? 25 דקות, אני חושב. נשחק טיפה. כן, ככה אם לא קיבלנו את זה עכשיו, אז בואו נשחק. ככה עוד... שאלות בחשבון. יאללה, אני רוצה לראות אם אני טוב בחשבון. 1 ועוד 1, 2. 5 כפול 2, 10. לא יודע חלקי. נלך עד 3. זה 5. אני כל זה טוב בחשבון, אבל אני יודע תרגילים של פלוס. 20. זה עוד 18. בשוק. 1 כפול 6, 30. איי. 4. עוד 7. האמת לא, אני חוזר אחורה, אני רוצה סמלים. לא כל כך טוב כאן במשחק הזה בחשבון, גם עושים חלקי ואני לא יודע חלקי.
טעים שזה יגיע, אני אשים לי את זה. יפה, אפילו לא רואים את הפנים שלי. מגניב. נשאיר את זה עליי. ויש כאן דמויות. לא רוצה להוסיף את זה למועדפים שלי, אתה משחק. אני אוהב אותו. בוא נשים אותו. צבעוני! אני אוהב את זה, אסור לי למות. אני יודע מסעדות באוקראינה, וגם אני יודע סמלים. אתה תגיד לי. אני מכירה. אני אלך על זה. סתם, מי חושב שזה הסרט של מקדונלדס? מי לא מכיר את מקדונלדס? את זה אני צופה בטיק טוק, בדברים של מיינקראפט. לא, זה תכלת. איך לעזאזל, זה לא תכלת, חשבתי שזה תכלת. זה, אני יודע שזה... תעצם על זה. הם לא יודעים מה זה. זה, הם לא רואים כאן את הקו. אנשים כאן לא יודעים את ה... חשבתי שזה זה. קינדר. אני כל יום אוכל קינדר. כל יום אוכל קינדר. אז זה. אוקיי. דומינטור זה. לא. לא זה. דומינטור זה. יוטיוב, אתם עכשיו צופים ביוטיוב, אז זה ברור זה. פרצוף. יש לי פרצוף שמח, כי אני שמח עכשיו. או שלא. לא רואה את הפרצוף הזה. אני רוצה להיות ככה, סתם אני אהיה שמח. למה לא? אני לא יודע מה זה חברה הזאת. לא יודע מה זה. לא. יופי, זה החליף אותי. זה חברים, בדקתי את זה. זה. הם באו אחריי, אבל זה לא זה. כי אני לא מכיר את הסמלים. זה עם נקודה, סתם. זה, אני מכיר את הסמל הזה. זה. פתחתי את זה הרגע. אני לא מאמין לעצמי. אני חושב שזה נו. אני תמיד אוכל. מי לא רואה את זה? תמיד הוא רואה את המסעדה הזאת. זה הסמל של סמסונג. מה ההבדל ביניהם? אוקיי, צדקתי. מי לא אוהב סמל מגניב? מיסטר ביסט זה. ופופית. לאכול. כן, אתה יכול. זה, אני הייתי שם. זוכר שזה. זה כמובן. רגע, מה יקרה אם נעשה ככה ואז יצא ככה? אז זה. נשים לב. אני אוהב את הצופים. לא, אני אוהב את הצופים. אני עושה עם פרח, כי אני אוהב את הצופים. את הרשומים. מה ההבדל ביניהם? כאן שאני עם הצד הזה. זה נראה יותר הגיוני. את זה אני חושב שזה. נכון? ויש... לא זה, לא ראיתי שאף פעם עושים את זה.
נינטנדו היה לי פעם. לא יודע מה ההבדל ביניהם. זה. בכוונה עשו את זה ככה, בכוונה. תגיד נראה שני. זה. ספינר. לאכול. טוב, זה לא נותן לי ספינר. זה אני יודע. אני חושב שזה. דוריטוס. אכלתי מיליון פעם, אז זה סתם. אכלתי מיליון פעם, אז זה. אני לא ראיתי את זה. בזה יש נקודות, בזה לא. בשום סמל אין נקודות. פוקימון צפיתי פעם. זה. פעם צפיתי. זה מלא. זה. נינטנדו סוויץ' זה. סתם, אמרתי לכם פעם היה לי נינטנדו סוויץ'. וזה. זה לא יותר הגיוני. ממש לא זה. זה נראה הכי מולה של הסוויץ'. זה נראה יותר הגיוני. ראיתי אותו רגע מת, אז בטוח. רק רגע שמתי לב שזה מיינקראפט. איזה מגניב. עוד כמה יש לנו? מעט. יאללה, בואו נתקדם בעיר המיינקראפט. נעשה ככה. אני אעשה... את יודעת? יודעת הכל. תגלי לי. טסלה זה, אני יודע. טסלה זה. בואי. שחק זה. זה. מה? אני בסרטון. מתתי. טיפה. בדיוק כשנכנסתי ירד לי את הבטריה. לא. זה פייבוקס. אני חושב שזה פייבוקס. כן, בחיים לא היו דברים שלי גדולים. F2 אני תמיד עושה עם דולר שלי. אם נגרנו הכל וסיימנו את זה, אז בואו טיפה נהנה. אני לא מעצב לי דמות מכאן. אני יודע איך לעצב לי דמות. אני רוצה להיות עם כזה. למה אני לא יכול לקחת? די. טוב. אז אני אקח את הצבעוני. ירכיב לי איזה דמות. זה נראה יפה. מגניב. היום אני יכול. רובקס אמרו שאני אקבל 25 דקות. מה זה? שלב מספר 2. מילים באנגלית. אני לא יודע אנגלית, אז זה
מאיפה אני באה? מהשמיים. זה מצחיק זה היה. היי, הפעם זה משהו אחר, אני רוצה זה לבוא להתחלה. לא רוצה אנגלית. ממש לא רוצה. זה לא אותו דבר. חלק אחר שאני לא מכיר. זה אמונגס. מי לא יודע? אמונגס זה. מה עשיתי? מה עשיתי לעזאזל? פירקתי לו את העין. בן דוד שלי הכריח אותי לשחק במשחק הזה, אז שיחקתי. מה זה? זה. ומי החי בישראל שלא שיחק אף פעם? ברול סטארס? קראש רויאל מכוער. כמובן שזה. סתם ניסיתי להגיד לכם שהם חושבים שאנחנו דבילים. אני שחקתי בריינבו פרנדס. מה זה? מי זאת הסבתא המכוערת הזאת? זדקתי. מה זה הדבר הזה? מה זה הדברים האלה? טוב, פשוט אין לי שמץ. מה זה הדברים האלה? ואין לי שמץ למה אני כל שנייה קופץ מהשמיים. פאבג'י אני משחק. כמובן שזה זה. סתם חשבתי. תמיד מוצאים את זה בטלוויזיה בלי אפילו לחפש. ווין. במכונית. שלא נותנים לי אותה. כמובן. בוא נלך לכאן. אני חושב מה זה. זה. בובספוג. כתוב כאן בייבי. בסדר. תינוק. אין לי שמץ מה זה. אני לא מכיר כאן שום דבר. זה? איזה דפוק אני. אימא'לה. מה זה הקפיצות האלה? אין שעות, מה זה הדברים האלה? זה תום וג'רי? זה החתול הירוק הזה? יש בסביבו ירוק? אני לא ראיתי אותו אף פעם שוכב על דשא. אני לא מכיר אותו, אז אני אבחר בו. נכון? קונג פו פנדה אני מכיר. הברווז הזה. מה? לא. הייתי צריך להסתכל על השם. וזה זה כיף. אין לי שם את הדברים האלה. רגע, אני יכול לעשות ככה? לא, זה בכל מקרה יהרוג אותי. מה, פשוט אסור זה רמות. וזה לא יתנו לי בחיים. ווין. זה אני לא מכיר. זה אני גם לא מכיר. טוניסים. טוב. לא, זה לא זה.
הם לא רוצים שנצא מהמשחק. שקט. שקט. סובב. לא רוצה את המשחק הזה. מכריח אותי להמשיך לשחק בו. אז מה עם הדיינמייק שלנו? דיינמייק. הנה הוא. דיינמייק המשן. סרטון זה כבר ארוך מאוד, כי הוא לא נותן לנו את הרובקס. והבטחתי לכם. יכולים גם להביא פשוט לסוף. איפה שאני קונה את כל הדברים. כבר. יש 80%. בסדר, השגתי את הרובקס שלך. אתה אמור לתת לי אותו מתישהו. מה רגע? זה 25 שעות? אז דיינמייק. אתה תחפור ואני הולך. נקבל גם. טוב, נערוך את זה על דיינמייק. עוד ארוך. נדבר לפעם הבאה, יאללה ביי.